הכל מוכן ומזומן, גם הכדור הרשמי של ליגת 1-0 כאן היום, המחזור השמיני, המשחק שפותח את המחזור הזה שהתפרס על פני שלושה ימים. פועל פתח תקווה מהמקום התשיעי בטבלה, מארחת את זאת שבמקום ה-13, במסמך אשדוד, שתי הקבוצות הללו בעיקר מנסות לייצר מומנטום. אריאל הרוש והחברים שלו רוצים להוסיף עוד ניצחון, מה שלא קרה העונה אחרי ניצחון הבכורה על הפועל תל אביב. אלפי אוהדי הפועל פתח תקווה, ויש אלפים רבים, עשרות אלפי אוהדי הפועל פתח תקווה, רוצים לראות את הקבוצה הזו מנצחת שוב. נקודות היום זה משהו שיהיה יקר מפז למועדון הזה, כי זה כבר יהיה די הרבה נקודות ביחס. רגע, זה מסוכן, מוצ'ה שם מגיע, עדיין מוצ'ה, זו הייתה יכולה להיות הזדמנות לראשון, מוצ'ה לא ויתר, וממסמך אשדוד עכשיו מסיימת את החלק הזה עם הביתה של אילי תמם, וכמעט מבקיע כבר בדקה השנייה. איזה פספוס שם בהגנה, רם לוי מסתבך, הוא בעמדה חדשה, בכלל למה הוא יורד לעמדה הזו, ופה יש פספוס ענק, ממש. וואו. אשדוד פה קיבלה מתנה ולא לא ידע לנצל אותה. אולי דרך זסנו זה יגיע. זהו הברג'ל שמשאיר כדור טוב, מוצ'ה, עכשיו תמה מצטרף, הנה כדור הרוחב, אבל זה מדויק מדי לידיים שלו מרקץ. זסנו רואה את מוצ'ה שמשתחרר. אולי הברג'ל, עולי בוט השאר, מפתיע, אבל הוא מרקץ. במקום, זסנו עובר. הוא לבד על הקו, אבל הנה מוצ'ה בא לעזור. מוצ'ה לוקח, ומוצ'ה ראה את התנועה של זסנו. זסנו מגיע ומנסה להפתיע את עומר קץ. קץ מציל כאן את הפועל פתח תקווה. ופורצ'ן בסה כבר מוציא את התקפת המעבר הזו של הפועל פתח תקווה. כדור טוב של עידן ורד. והנה הוא פורצ'ן בסה, תראו כמה הוא מהיר, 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 מהיר. ומחתיא את המסגרת. יופי של מתפרצת להפועל פתח תקווה. וזאת תהיה קרן מהצד הרחוק. שוב פורצ'ן. כדור טוב לאיתי שכטר. שכטר בועט! וואו, זה היה הכי קרוב עד עכשיו במשחק הזה מצידה של הפועל פתח תקווה. דרור ניר, יש לו ארבע אופציות מסירה בחלק הקדמי, והוא מעלה את זה לרחוק. וזו ההזדמנות של הפועל פתח תקווה. אין מי שיגיע אל הכדור, וזאת תהיה קרן. הנה שלומי אזולאי, שלומי אזולאי, אזולאי בועט, הכדור הזה נעדף, אולי עכשיו ההזדמנות שם, אברג'ל שם רגל, והכדור יוצא לקרן של ממסמך אשדוד. עכשיו שכטר, הנה כדור ארוך פעם נוספת, חטאב, זו ההזדמנות של הפועל פתח תקווה, וזה יוצא לחוץ מכל הלב, איתי שכטר שם את הרגל, אולן בני מחליף את רוי נאווי. והפועל פתח תקווה. בואו נראה מה הם יראו מהמהלך הזה, אותם סקאוטרים. כדור הרוחב עולה טוב, 1-0! הפועל פתח תקווה, גולן בני! איזה חילוף של עופר טסל פאפה! דקה וחצי על המגרש, והפועל פתח תקווה עולה ל-1-0 עם שער בכורה בליגה העונה לגולן בני. איזה חילוף, איזה גולן בני. רועי לוי מנסה להגיע למצב הקבעה, הוואני, זה טוב, הכדור מורחק. מה בודקים בבר? היד, היד מחוץ לגוף. כדור עונשין מ-11 מטרים לממסמך אשדוד. בוא נהיה עם שלומי אזולאי שעדיין לא כבש העונה שער. שלומי אזולאי, 1-1 באצטדיון המושבה, וממסמך אשדוד חוגגת את הפנדל המדויק הזה של שלומי אזולאי. המשחק מסתיים ב-1-1 עם השריקה האחרונה של ארז פפיר. ערב דרמטי באצטדיון המושבה.